אהלן, קוראים לי אורנן ברייר, אני אמן תיאטרון בובות וחפצים. הופעתי עם ההצגות שלי ביותר מ-30 פסטיבלים ברחבי העולם ובסדנה למפעל הפיס. אני רוצה לספר לכם איך אני יוצר הצגות ומה עומד מאחורי זה. בדרך כלל, כשרוצים ליצור הצגה, יושב המחזאי וכותב וכותב וכותב, וכשהוא מסיים, הוא מעביר את זה לבימאי. הבימאי מחליט איך לעשות את ההצגה, פונה למעצב, פונה למוזיקאי, בוחר לעצמו שחקנים ומתחילים בתהליך החזרות. אצלי זה לא ככה. רוצים לראות איך? בואו. אז פה הכל מתחיל. פה זה הסטודיו שלי. פה יש לי הרבה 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 כלים. שולחן עבודה. מכונות גדולות שעושות הרבה לכלוך ובגלל זה בניתי להם חדר מיוחד משלהם. אולפן מוזיקה קטן. וכמובן, כמובן, כמובן, הכי חשוב, חפצים. הנה, בהצלחה. מעניין? לא? בסדנה שלי, אני אראה לכם איך לוקחים חפצים בדיוק כאלו, והופכים אותם, הופכים אותם ל... רוצים לראות עוד?